מה אלוהינו עלינו, ומעשה ידנו כננה עלינו, ומעשה ידנו כננהו. כן. בשמחה, אבל רציתי לדבר עכשיו על משה רבנו, כי הערב זה יום ההילולה של משה רבנו, ולדבר איתכם על דבר שהוא פלא, אבל שיהיה לכם תנכים ביד. בתנכים שתפתחו, אנחנו ננסה להבין על המזמורים של, של משה רבנו שנמצאים בספר תהילים. כמה מזמורים של משה רבנו נמצאים בספר תהילים? יש לנו, רש"י כותב במזמור צדיק בתהילים, שיש לנו 11 מזמורים שאמרם משה רבנו, והם נמצאים בתהילים. מתחילים במזמור תפילה למשה, פרק צדיק, ומסתיימים במזמור לתודה הריעו להשם כל הארץ, פרק קוף. מי שמסתכל על המזמורים רואה שמזמור קוף א', זה כבר מזמור שמתחיל עם כותרת של לדוד מזמור. זאת אומרת, מתפילה למשה, כל ה-11 מזמורים האלה, הם מזמורים של משה רבנו. מצדיק עד קוף, 11 מזמורים. תדפדפו, תעברו עליהם ככה לכל המזמורים האלה בעיניים, תראו שהמזמורים האלה, אלה המזמורים שאנחנו הכי הרבה מזכירים אותם. תפילה למשה, מתי אנחנו מזכירים אותו? שבת. יושב בסתר? גם מוצא שבת, גם שבת, גם קריאת שמע. מזמור של יום השבת והשם מלאך גאות לבש, שבת. אין לקמות השם, אין לקמות הופיע. כל יום. יום רביעי. מה שאומרים כל יום זה רק שני הפסוקים הראשונים. לכו נרננה. ערב שבת. מי ניחול לרננה? צדיק ה', צדיק ו', צדיק זין, צדיק חט, צדיק תת, אומרים כל קבלת שבת. מזמור קוף? גם ספרדים קוף. ספרדים גם את קוף. אבל קוף כולם קוראים אותו כל בוקר, נכון? זאת אומרת, המזמורים האלה הם מזמורים שאומרים את כל התפילה, נכון? במה עסקים המזמורים האלה? והשאלה הכי חשובה, מתי, למה זה לא כתוב בתורה? זה מתחיל אמנם תפילה למשה, זאת אומרת, משה רבנו אמר אותם. מפני מה משה רבנו לא אמר אותם בתוך התורה? שאלה בסיסית, שיש לה תשובה, חייבת להיות לה תשובה חזקה מאוד. והתשובה שאני רוצה לומר לכם, שתוכן המזמורים האלה, הוא תוכן שלא היה יכול להיקלט בראשם של בני ישראל בזמן מתן תורה. תוכן גבוה מדי בשבילם. למה? מכיוון שהמזמורים האלה עוסקים במקום שבני ישראל לא מסוגלים להבין אותו. נסביר. כן? אם אני אשאל אתכם עכשיו, מה תפקידו של בית המקדש? איך יראה בית המקדש שלישי? תודה רבה. מה יהיה שם? מה יהיה בבית שלישי? מה יהיה... איזה שפות ישמעו שם? מה תגידו? בית תפילה יקרא לכל העמים. נערו עליו כל הגויים. אורו של עולם, נכון? מה שנאמר לאברהם, ונברכו בך כל משפחות האדמה. האם אפשר לומר את הדבר הזה על המשכן של משה? האם במשכן של משה נערו עליו כל הגויים? כן או לא? ודאי שלא. אבל הוא גם לא נחרב. מה? הוא גם לא נחרב. לא נחרב. אבל לא נערו עליו כל הגויים. הוא לא היה מוקד עולמי של... שנערו עליו כל הגויים. למה? כי העולם עוד לא היה בשל להתנתק מעבודה זרה. הקליפות היו מאוד שולטות בעולם. העבודה הזרה הייתה מאוד רעה. לא היה מציאות של להתנתק, אפילו עם ישראל בקושי יצטרך להתנתק מהעבודה הזרה.
בית שני, בית ראשון, כמעט אנחנו לא מכירים גרים מתקופת בית ראשון. אנחנו מכירים את יתרו, נכון? אבל הוא בודד. וגם הוא לא החזיק הרבה זמן מעמד, זאת אומרת, הוא חזר למשפחתו. בית ראשון, כמעט ואין גרים. כל אנשים של שלמה. כל אנשים של שלמה, ששלמה גייר, מה קרה להם? גיור גיור לא טוב. גיור לא טוב. גיור גרוע. לא רק שהם לא גיירו, הם גם בנו מזבחות לעבודה זרה, נכון? יש את יפה תואר. זה לא, צרות עצום יש את יפה תואר הזאת, נכון? הגיורים לא החזיקו. למה? כי העולם לא היה בשל למציאות הזאת של גירים. האדם היה שקוע, אבל נכון, בתפילה של שלמה המלך, כששלמה המלך מתפלל, אז הוא אומר, גם לנוכרי אשר יבוא להתפלל בבית המקדש, גם אליו תשמע, ושמעת השמיים. נכון? אבל מי שמסתכל שם בתפילה של, בתפילה של שלמה המלך, אתה רואה שמתוך 30 פסוקים של תפילה, רק 3 פסוקים זה של הנוכרי, שיבוא להתפלל. כן? זה לא היה מקום שאליו נהרו כל הגויים. לעומת זאת, בית שני זה עולם אחר לגמרי. בית שני, כתוב מפורש, יהיה עליו, יבוא אליו כל הגויים. אקרא לכם את הלשון שמופיע בספר חגי, כן? והרעשתי את כל הגויים, ובאו חמדה את כל הגויים, ומליטי את הבית הזה כבוד אמר אדני צבאות. לי הכסף, לי הזהב נאום אדני צבאות. גדול יהיה כבוד הבית הזה, האחרון מן הראשון אמר אדני צבאות. ובמקום הזה ייתן שלום נאום אדני צבאות. הנבואה אומרת שהבית שני היה מקום שכל הגויים נערו אליו. באו חמדה את כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד אמר אדני צבאות. זאת אומרת, הם באו וכיבדו. בזמן שלמה באו הגויים. מי שמסתכל אבל בספר מלאכים, הם באו להתפעל מחוכמת שלמה, לא מקדושת בית המקדש. החוכמה של שלמה היא זאת שהפתיעה אותם. אז באו הגויים לירושלים והתלהבו מחוכמת שלמה, אבל לא מקדושת השם יתברך. בית שלישי כבר כולנו מכירים. נכון יהיה הר בית השם בראש הערים ונישא המגבעות. ונערו עליו כל הגויים, ואמרו לו, ויורנה מדרכה, ונלכה ברוך אותה, והם רוצים לחזור בתשובה. כי מציינת את תורה, דבר השם מאופניים, ושתיתוך רבותם וכו'. בסדר? זה בית שני, בית שלישי. למה זה? זה תהליך של צמיחה. שבו העולם מתפתח ומבין. בזמן משה רבנו, העולם לא בשל למציאות של מלכות השם בעולם. נכון, עם ישראל אומר בשירת הים, השם ימלוך לעולם ועד. אמת שאומרים את זה. אבל אומרים את זה, חכמים אמרו, הם לא אמרו השם מלך עולם ועד, כי הם הבינו שזה לא מציאותי, אלא השם ימלוך לעולם ועד. עתידי, זה עתיד להיות. בסדר? עד כאן? יפה. 11 המזמורים של דוד המלך, עוסקים רובם ככולם בגאולה העתידה. ודאי כל המזמרים של לכו נרננה, מצדיק ה', 6 מזמורים, צדיק ה', צדיק ו', צדיק ז', צדיק ח', צדיק ט', ק', 6 המזמורים האלה כולם עוסקים בימות המשיח. רש"י מסביר בפרק גם בצדיק וב, כן? אם יש לכם את התהילים ביד, שירו להשם, שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, וגם צדיק ח', מזמור שירו להשם שיר חדש כנפלאות עשה, אומר כל מקומות שכתוב בהם שיר חדש, עוסקים בשירת הגאולה.
בימות המשיח. זאת אומרת, המזמורים האלה, מי לחון הרננה? עד מזמור לצדה הריעו להשם כל הארץ, הם כולם מזמורים שעוסקים בגולתם של ישראל. בוודאי מזמור, מזמור קוף. מה זה מזמור קוף? זה השיא, נכון? שכל העולם עובד את השם, עבדו את השם בשמחה. בואו לפני ברננה, נראו כי השם הוא אלוקים. זה מה שנקרא מלאה הארץ, דעה את השם כמה מלאה מכסים, נכון? הם אומרים, השם הוא אלוקים, כולם, מי זה? כל הארץ. הוא עשנו ולא אנחנו. עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו ותודה, חצרותיו ותהילה, הודו לו, ברכו שמו. כי טוב אדוני לעולם חסדו ודור ודור אמונתו. זה השיא. אבל לפני השיא הזה, שבו כל העולם כולו מודה להשם בשמחה, ברננה, יש שלבים אחרים. השלבים האחרים הם השלבים שמתוארים, קודם כל בוא נראה מלכון הרננה. לכון הרננה להשם, נגיע לצור שמנו, זה גם מזמור שמדבר על הגאולה השלמה. הוכחה לזה, תספרו במזמור, איפה במזמור צדיק ה' אנחנו רואים את הגאולה השלמה? שזה פסוק צדיק ה'. בואו נשתחווה ונכרע. בדיוק, אבל לפני כן. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. אתה מדבר על מציאות שכל העולם כולו מקבל את שם השם. מלך גדול על כל אלוהים. כן, זה לא... על מה אתה אומר? מה כל המזמור פה? כל המזמור אומר, בואו תשירו להשם. כשהגאולה קורה, אל תהיו באדישות. אל תעמדו כצופים מן הצד. תשירו. וזה מה שהוא כותב בסוף. בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני השם עושינו. למה? כי הוא אלוהינו ואנחנו אמר איתו אצלנו נדוע עם הקודש מהו. אל תקשו לבבכם כמריבה כי יום עשה במדבר. מה זה יום עשה במריבה? על מה נאמר מסע ומריבה? מסע ומריבה נאמר על מה שהיה ברפידים. נכון? לפני שבא המלאק, שהם שאלו יש השם בקרבנו עם עין, ומתלוננים, בילון העם על משה, למה הוצאתם את כולנו להמיתנו, להמיתנו במדבר, בצמא, נכון? מתלוננים. מתי זה קורה? זה קורה ערב ראש חודש סיוון, כעשרה ימים לפני מתן תורה. כשבועיים אחרי שירד לאמן. כחודש... חודש וחצי אחרי קריאת ים סוף, כמעט חודשיים, לא, גם חודש וחצי, עוד קצת, עוד שבוע, אחרי יציאת מצרים. הם צריכים להיות הכי מאושרים בעולם. הכי מאושרים בעולם. מה הם עושים? הם מתלוננים. למה מצאתם אותם למצרים? להם את כל הקהל הזה ברעב? הלשון המדויקת? אני אקרא לכם את השון דויקת, מה שקורה במסע המריבה. מסע המריבה זה הדבר הכי קשה לי לראות אותו. אתם אמרתם? מה קרה לכם? הנה. ואילן העם על משה ואומר, למה זה אלינו ממצרים להמית אותי ואת בניי ואת מקנה בצמא? ויקרא השם המקום מסע ומריבה, על ריב בני ישראל. זה לא במריבה? זה מסע ומריבה, מה שקראתי עכשיו. זה ממש לפני בעבר המלאק. בין הריבה ומסע ומריבה זה... לא, מי מריבה זה משהו אחר. פה זה מסע ומריבה זה משהו אחר. מסע ומריבה זה ממש רפידים, לפי החשבון של הרב דבן צהל, זה כפזיין אייר. כפו, כפזיין אייר. כפחת אייר זה מלחמת המלאק. מה שחשוב פה לעינינו עכשיו, ש... הם מתלוננים. למה העלית אותנו מצרים? נורא, נכון? הם בדרך, מה? אתם בדרך, תבינו, מדבר. אין לך את הכל כמו דגים, חצילים, קישואים שומעים. אבל במקום להגיד תודה רבה על זה שהוציא אותם ממצרים וקיבלו את כל הכסף וזהב של המצרים ובגדי המצרים, נקרא להם הים ויורד להם עד וסלב והכל. במקום כל זה מה? מתלוננים. כן?
אומר, אל תחזרו לסיפור הזה. אל תקשו לבבכם כי מריבה, כי יום עשה במדבר, אשר ניסוני אבותיכם ברחנו. 40 שנה הם התקרו במדבר בגלל זה. שבמקום לשיר להשם, הם בוכים. נכון? שנשבעתי בפי ובאום מלאכותי. לכן מה אתם תעשו? לכו, נרננה להשם. אומר משה רבנו, לדור הגאולה. דור הגאולה, תקשיבו. אל תחזרו על הטעות של יציאת מצרים. את כאן ברור? אתם רואים שזה הפשט של המזמור? כן? וגם המזמור שאחריו. שירו להשם, שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. מה זה כל הארץ? כל העולם. אחרי שעם ישראל שר להשם בפרק צדיק ה', בפרק צדיק ו', הוא קורא לכל העולם לשיר להשם ולא להתבכיין. לראות את טובת השם בעולם. שירו להשם, ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו ברואים כבודו, בכל מפלאותיו, כי גדול השם עולם עוד נורא לכהנים, כי כל עולם ימינים וכו'. הבו להשם משפחות עמים, מדבר לעולם, נכון? הבו להשם כבוד ועוז. השתחוו להשם על הכל, שמרו בגויים, השם הלך. אתם רואים, הכל זה ימות המשיח. נכון? אפתיקון תיבל ותימות. כאן אני רוצה להזכיר איזה דבר שהוא פשוט, אבל כדי לשים אליו לב. מזמור צדיק וב מסיים בארבעה פסוקים, כן? שהם דומים לצדיק ח', נכון? בסוף. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירה מהם לא תבל יושב, נכון? יעלות אותה בכל השבוע, אותו דבר זה מסיים בצדיק ח'. עירה מהם לא, תבל יושבה, נערות עמך וכף, יחד הרים עננו, נכון? ישפוט תבל יושב כנים ישרים, ופה זה מאמין באמונתו. מה ההבדל? מה ההבדל בין שני המזמורים האלה? ומה ההזמד בחתימת שני המזמורים? כן, ישרים באמונתו. מה זה ההבדל הזה? אם תתבוננו, תשימו לב. בפרק צדיק וב, משה מדבר ואומר לכל עם, תשירו, תשירו, תשירו. שלוש פעמים הוא אומר, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, שירו לאדוני ברוך הוא שמו. נכון? בשרו מיום ליום ישועתו. מה קורה בפועל? ישמחו השמיים, פסוק י' א', ותגל לארץ, ירעם הים ומלואו, יעלוז שדי וכל אשר בו, העצים, אז ירענו כל עצי ההר, הצמחים, העצים, למה לפני השם? כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל יצא כמם ישרים, באמונתו. זה מזמור צדיק וב. אם תסתכלו רגע במזמור צדיק ח', יש פה שינוי קטן. ירעם הים ומלואו, אותו דבר, נכון? מה כתוב פה תוספת? תבל ויושבי בה. שגם בני האדם שמחים. לא רק העצים, לא רק הים, לא רק שדי וכל אשר בו, לא רק יעצי היה, אלא גם בני האדם. לכן אומר לפני כן, בחצוצרות, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, ראו לפני המלך, וזה קורה. זאת אומרת, יכול להיות מצב שהבריאה מרגישה את הגאולה, אבל בני אדם לא מרגישים את הגאולה. מתי זה קרה? למשל, ביציאת מצרים. ביציאת מצרים, ביציאת מצרים, היה שירה? כתוב שהיה שירה? שבני אדם שרו, כתוב? בריחה. בריחה, לא יודע, סוג של בריחה כזאת. יצאו לא בלילה, יצאו ביום, זה לא בריחה ממש. אבל שירה לא הייתה. למרות שלכאורה זה מה שצריך להיות. אתם יוצאים כמו מלאכים, לובשים בגדי המלאכים, יוצאים עם כסף וזהב, יוצאים עם בני חורים, המצרים משתחווים לכם, הציפורים מצייצות לכם, שרות לכם, אביב, כלב לא נובח, נכון? כל הטוב שבעולם יש לכם. יצאו בכי פזם. במקום, צריכים לשיר. לא שרו. הבריאה כולה שרה, הם לא שרים.
הם לא קולטים. גם מעמד הר סיני, כל מלאכי מרום שרים, הם מפחדים למות. יורד להם מן. בא להם סלב, במקום להגיד תודה מה הם? ואילון, ואילון הוא. והרב אבי משה, רבי ממשה. מתלוננים, וילן העם אל משה. ואמר, למה זה איתנו במצרים, למה איתנו במדבר? זה, וזה נקרא מסע ומריבה, על נסותם את השם. אבל הריב, על הריב, מה אתה רב? אני שונא אותך. אלוקים שונא אותך. הוא רוצה בטוב אותך, מה אתה רב איתו? הוא מגואל אותך, אתה רב איתו? הוא מוציא אותך עמדות וחירות, אתה רב איתו? הוא מוציא אותך משעבוד, אתה רב איתו? הופך אותך מעני לעשיר עולם, אתה רב איתו? זה לעניין? זה לא לעניין. הרב, זה היה ניסיון מוצדק או לא? לא בא שלך, אני אומר בפועל, זה נראה לעניין שאתם רבים עם השם? היה להם קשה ניסיון הזה הרב, או שהם היו עיוורים? יש בעולם מושג שנקרא כפויה טובה. כן? השם עושה לך טובה. תתעורר, תפתח את העיניים. אני לא בא להאשים אותם. ועובדה, זו התוצאה הייתה גרועה. כשהם מתלוננים, נכון? כשהם יוצאים ממצרים, והם, אחרי שהם יוצאים מהר סיני, אחרי שנה שהם יוצאים בהר סיני, ויש להם כבר את ה... יש להם כבר את, את המשכן איתם, נכון? ונוסעים, ובנשוא אהרון, ואומר משה, קומה השם יפוץ סובביך, ונשוא משנך מפניך, השם מיישר להם את הדרך. מה קרה? ויהי העם כמתעוננים. על מה מתעוננים? לא משנה כל כך. רע באוזני אדוני, וישמע אדוני, ויהי חרפו, ותבער בם אש אדוני ותאכל בקצה המחנה. מה אתם מתעוננים? על מה אתם מתעוננים? לא כתוב, כי זה לא חשוב. מצאת משהו, רש"י אומר, מהר מדי לקחו אותם לארץ ישראל. אמרו, צאת במה אתה רץ, תלך לאט, מה אתה רץ? מה זה מה אתה רץ? יש לך ארץ זבת חלב ודבש, מה זה מה אתה רץ? זה הפתיח לחטא המרגלים, נכון? מה אמרו בחטא המרגלים? בשנאת השם אותנו הוצאנו ממצרים. בשנאת השם הוצאנו ממצרים. להמיתנו במדבר. לתת אותנו ביד המורי להשמידנו. קורה דבר כזה גדול, אפילו לא חוגגים את פסח. לא חוגגים פסח 40 שנה במדבר, בני ישראל לא חוגגים פסח. רק שנה ראשונה ושנייה. שנה ראשונה במצרים, שנה שנייה, זה, יותר לא חגגו פסח. לא עושים ברית מילה, 40 שנה. מה? למה לא הייתה רוח צפונית? כי הם לא רצו, הם בנפש, כמו מצרים, שלא היה ברית מילה. כמו שבמצרים לא הייתה ברית מילה, נכון? הם רוצים לחזור למציאות מצרים. בשבילהם יום ליל הסדר זה לא יום שמחה, זה יום נכבה. הקדוש ברוך הוא לא מביא להם רוח צפונית, והם לא עושים ברית מילה, והם לא חוגגים את ליל הסדר, אבל זה לא מקרה שלא הייתה במקרה רוח צפונית. לא, ברור כל אחד שזה לא מקרה מה שקרה פה, נכון? זה המציאות שהייתה. לכן מזמור צדיק כבר מדבר על כך שכל המציאות שמחה, אבל הם לא שמחים. ומשה רבנו מדבר איתם, תשמחו, תשירו, תשירו, תשירו. במזמור צדיק ח' הם כבר שרים. זמרו לאדוני בכינור, ירעם הים ומלואו תבל, ויושבה בה. מה שכנע אותם? מה שכנע תהליך. שמה משכנע אותנו. איפה אנשים נמצאים בארץ ישראל? בוכים. אך, איזה מדינה רעה. אני שמעתי. אנשים אומרים. פעם ראיתי איזה עיתון היחד כתב. הלך לסיור בתימן.
מצא שמה, אני חושב, 20 משפחות. זה בשני, כמו בתימן. לא עלו. כן? לא עלו לארץ ישראל. והוא כותב, אך, כמה טוב בתימן, היהודים שומרים מצוות, כמה נפלא, כמה טוב. אתה יודע, אתה קורא את זה, אתה משתגע. אחד המקומות שבהם היהודים הכי היו מושפלים בעולם, זה היה תימן. היו שם שתי גזרות, נוראיות. אחד זה גזרת המכרעות. מה זאת אומרת? את כל הביובים של צנעה, של התימן, שכל הגויים הארורים, מי היה מנקה אותם כל יום? היהודים. זו הייתה גזרה, היהודים ינקו את הביוב. זה מסריח, זה מחלות, זה ביזיון. וזה מה שהם רצו. זה מה שגזרו עליהם. עוד גזרו עליהם, שאם ילד יהודי יתום, לוקחים אותו, מאסלימים אותו בעל כוחם שלו, בעל כוחם של ההורים שלו. מכריחים אותו להתאסלם. חטפו ילדים, היו מאסלימים אותם. חטפו ילדות, היו מאסלימים אותם. רעים מהצורעים. אתה מתגעגע לתימן? אתה מתגעגע לחצילים של מצרים? אתה קורא למצרים זבת חלב ודבש? כן, ככה דתן ובירם קורא למצרים. זבת חלב ודבש. פעם מישהו אמר לי את זה, אמרתי, לא יכול להיות. אני תסתכל כתוב בפורש הפסוק. אמרתי, לא יכול להיות. מה אתה אומר לאכול? תסתכל כתוב בפרשת קורח. אמרתי לו, תשמע, קראתי את פרשת קורח הרבה פעמים. זה לא כתוב. אז תסתכל עוד פעם. הסתכלתי, כתוב. לא יכולתי להאמין שזה כתוב. זה כתוב. זה מה שאומר משה רבנו, אל תקשו לבבכם כן ריבה. כיום, אל תריבו עם השם, מה אתם רבים עם השם? הוא בא לטובתכם, אתם רבים איתו. אל תחזרו על הטעות שהייתה ביציאת מצרים, שבגללה עם ישראל נתקע במדבר 40 שנה. זה כל לחון הרננה. כל המזמורים האלה. גם הם אומרים לנו, תשים לב שמלכות השם בעולם לא באה בקלות. למשל, השם הלך תגל לארץ, מזבור צדיק זין. ישמחו עם רבים, העולם ישמח. לא כולם, רבים. אבל יש גם ענן וערפל סביביו. יש צדק ומשפט, צדר, צדק בעולם. אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. אומר רש"י במקום, על מי מדובר פה? על עמלק. יש עם שגם כשיש גאולה, לא טוב לו בעיניים. מי זה? עמלק. הוא לא יכול לסבול גאולה. הוא חייב לעשות צרות. גם בגאולה העתידה, עמלק יעשה צרות. יהיה עמלק? יהיה עמלק. רמב"ן על התורה כותב שהמלחמה האחרונה בעולם תהיה מלחמה עמלק. הראשונה בעם ישראל בחיים היה עמלק וגם האחרונה. זה כנראה איראן וחבריה. המלחמה האחרונה, כמו המלחמה האחרונה לפני קום המדינה, זה היה עם עמלק, עם הנאצים. אבל כנראה, זה תמיד, לפני מתן תורה מי הגיע? עמלק. לפני כסל הארץ מי הגיע? עמלק. לפני מלכות דוד מי מגיע? עמלק. על זה נאמר, אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. נכון, השם מלך תגל לארץ, הארץ שמחה, ישמחו עם רבים. הרבה, הרבה, הרבה איים של גויים ישמחו, כן? אבל מצד שני יהיו כאלה שיש המיעוט, כן? רבים ישמחו, אבל המיעוט, אש לפניו תלך ותלעץ סביב צריו. עירו ברכיו תבל, ראתה ותחל הארץ. נכון, מקודם אמרנו, תגל לארץ, אבל יש גם תחל הארץ. זאת אומרת, תהליך הגאולה של עם ישראל, יש שלב שבו העולם בשמחה, ומיעוט עמים, מיעוט עמים שהולכים לדעת עמלק, אלה אש לפניו תלך. והמציאות הזאת שמדבר עליה משה רבנו, אנחנו כולנו מכירים אותה, נכון? ממילא, יבושו כל עובדי פסל המתעלילים באלילים. אין הרבה עובדי פסל, אבל מי שנשאר, יבושו. השתחוו לו כל אלוהים, שמעה ותשמח ציון, מצגן למות מיהודה,
ועל משפטיך השם, זה מזמור צדיק ליין. מזמור צדיק ת' גם מדבר על העמים שהם לא אוהבים את הגאולה. אדוני מלך, הרגזו עמים. יושב קרובים, תנו את הארץ. מה זה קשור לקרובים? מה קשור לקרובים? קרובים, כמו שאתם כולנו יודעים, היו בארון הברית. כשהיה הולך ארון הברית, כתוב, ויהי בנשוא הארון, ואומר משה, קום השם, ויפוץ אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. ובנוחו יאמר, שובה השם אבות אלפי ישראל. זאת אומרת, הליכת הארון גורמת לבריחת האויבים, והשונאים, נכון? השם מלך הרגזו עמים, כשנגיע ארון הברית, יושב קרובים, תנו את הארץ. וכאן יש הסבר קטן, שימו לב לפסוק, אדוני בציון גדול ורמו על כל העמים. מה פירוש? מה הפסוק הזה אומר? רם על כל העמים, העמים רואים את אלוקים שהוא במקום גבוה. כן? זה גם אנחנו רואים את זה בהלל. גם בהלל, ככה אנחנו אומרים, שהגויים רואים את השם במקום גבוה, לא במקום האמיתי שלו. כן? איך כתוב בהלל? נקרא לכם את המזמור של הלל. איך המזמור של הלל? אתם זוכרים אותו? הראשון, איך מתחיל? הנה, צעתי. ממזרח שם אפד מבואו מולל שם אדוני, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבדו. בשביל הגויים, אלוקים בשמיים, לא פה במציאות. לא בארץ, כן? אבל מכדוני אלוהינו, אנחנו עם ישראל, המקביל לשבת ומשפילי לראות בשמיים ובארץ. לעומת הגויים, שאצלהם רם על כל גויים השם על השמיים כבדו. אז קוראים, דורשי רשומות, רם בגימטריה מה? רם, 240, גימטריה עמלק. עמלק אומר, השם שם, לא יראה ולא יבינו לא יעקב. לא רואה מה קורה. לא יראה, זה עמלק. יא, שם יוד ה, שם של עמלק. נכון? כי יד על כס, יא מלחמה לשם בעמלק. כולם מכירים שעמלק זה אחוז בשתי האותיות האלה, כן? שמשמעותם, שאלוקים בשמיים, ברא, כי ביה השם צור עולמים. אלוקים ברא את העולם, יצר את העולם, אבל הוא לא גואל את העולם. זה שם יה, בואו? אז עמלק זה אחוז בשם הזה שפירושו השם רם. אבל בציון מה כתוב? השם בציון גדול. ורמו על כל העמים. אותו דבר, פה אנחנו אומרים, במזמור של תהילים, רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו, אבל אנחנו בשמיים ובארץ. ברור. נחזור למזמור של, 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 של דוד המלך, כן? לכן אלה הרגזו, כי הקדוש ברוך הוא שופט את העולם, לא רק למעלה, אלא גם במציאות שלנו, הוא שופט את העולם. כן? ועוד הוא כותב, רוממו אדוני אלוהים שתחוו לאדום רגליו קדושו. מה זה אדום רגליו? השמיים כסאי והארץ אדום רגלי. זאת אומרת, אלוקים הוא לא רק בשמיים, אלוקים הוא גם בארץ. זה המזמור הזה. רוממו אדוני אלוהים שתחוו לאור הקדושו כקדוש אדוני אלוהינו. זה המזמור שבא שהקדוש ברוך הוא נמצא לא רק בשמיים אלא גם בארץ. מה שחשוב עינינו עכשיו, אני לא רוצה לקצר, להאריך כמעט שהזמן שלנו מתקצר, שכל המזמורים האלה עסוקים במזמורים של תהליך הגאולה, איך תראה הגאולה, וחובתנו לשמוח בעת הגאולה. ולכן המזמור האחרון, מזמור, תודה, יהיו לה השם כל הארץ, אחרי שבוע את כל התהליכים האלה, אנחנו מבינים.
ומובן לה, משה רבנו לא אומר את זה בתורה, כי בזמן מתן תורה, ב-40 שנה של יציאת מצרים, הם לא היו מסוגלים לקלוט את הדברים האלה. למעלה מהשגתם, למעלה מתפיסתם. אנחנו היום חוזרים על המזמורים האלה כל הזמן, כי אנחנו את זה כן מבינים. היום זה כן מושגים שלנו. וגם המזמורים הראשונים, הם גם כולם עסוקים באותו עניין של גאולת העם ישראל. כן? איך אנחנו רואים את זה? תראו למשל, מזמור תפילה למשה איש אלוהים. מתי משה רבנו אמר את המזמור הזה? יש מחלוקת. יש מי שאומר שהוא אמר את זה בזמן חנוכת המשכן, ויש מי שאומר שהוא אמר את זה ביום פטירתו. יש מדרשים חלוקים בדבר. כן? לפני שאמר וזאת הברכה, אמר את המזמור הזה. מה זה וזאת הברכה? אחרי שמשה רבנו אמר תפילה למשה, מה כתוב במזמור הזה? המזמור הזה מדבר על ההבדל בין המבט של בני אדם על החיים למבט של הקדוש ברוך הוא על החיים. כי 1,000 שנים בעיניך כי יום אתמול כי יעבור. אומר משה רבנו, אתה ריבונו של עולם, מבריאת העולם איתנו ועד הסוף. כן? יש לך איתנו מקודם בריאת העולם ועד אחרית הימים. זה כמו יום אחד בשבילך. כל האלפי שנים האלה. כמו יום אחד בשבילך. אבל אנחנו, בני אדם, לא רואים את זה. משה זכה לראות את שני המבטים. להסתכל על המציאות כמו שהמלאכים מסתכלים מלמעלה, זה המזמור הזה. להסתכל על המציאות כמו שאנחנו מסתכלים מלמטה. כן? אז בן אדם אומר, זה רמתיים שני היו, הבוקר חצי החלוף. כן? כל יום שני 70 שנה, 80 שנה. אבל אתה ריבונו של עולם, שובה אדוני עד מתי וינחם על עבדיך. ריבונו של עולם, תגאל אותנו. כן? סבאנו בבוקר חסדיך, נראה להם שמחה בכל ימינו. זה המזמור, והיא נועם אדוני אלינו, עלינו. ומעשה אדנו כהנה עלינו, מעשה לכהנו. רש"י אומר שם, את הפסוק הזה אמר משה רבנו בשעה שהוא חנך את המשכן. גם זה מובן. למה? משה רבנו ראה שהמשכן הוא לא בדיוק המקדש האמיתי. לא כמו שאמרנו קודם, זה, הוא לא עושה את כל העבודה. אז הוא מתפלל לגאולה השלמה. לכן הוא אומר, נועם השם לכהנו עלינו. זה המזמור הראשון של משה רבנו. מזמור השני, יושב בסתר עליון, הוא מתאר את כל המזיקים שיש בדרך לגאולה השלמה. בפשט זה כמו מזמור אחד. צדיק וצדיק א', אמנם שני מזמורים, אבל מזמור צדיק א', אין לו הקדמה, נכון? לנצח לגבור דוד, כולי, משהו כזה. תפילה למשה, תפילה... לא, אין לו הקדמה, הוא המשך. ומה המשמעות של המזמור הזה? מה המשמעות שלו? המשמעות שלו זה, שוב, אורך ימים מסביעו וברא בישועתי. אם תראה את כל התמונה, תראה את הישועה. אם אתה רואה חלק מהתמונה, אתה לא רואה את הישועה. יש התמודדויות. כן? פחד לילה, חצי יופי יומם, דבר אופי יהלוך, כתף צהריים, יגוף, יש, הרבה. אל תפחד, אומר משה רבנו. אנחנו ביציאת מצרים, נכון? יש פה כל מיני בלגנים. בסוף, תראה, נגיע לארץ ישראל. כל הבלגנים האלה שבדרך לא ימנעו אותך מלהגיע למנוחה והנחלה. השם מלך, השם מלך, השם לא יכול לעמד, הוא קבע, יהיה. הוא אמר, ויהיה, הוא צילה ויעמוד. זה המזמור הזה. המזמור הזה בא לומר, אל תפחד מההתמודדויות בדרך. כל ההתמודדויות שבדרך, בסוף יפלו. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס, ספיר, תנין, כי בכך שקפה לתאוס, הגיבי הוקדה שמי. זה המזמור הזה, זה המשך אחד, המשך למזמור הזה. יש מי שאומרים, יש רש"י שאומר שמזמור רביעי נועם זה המזמור שאמרנו חנוכת המשכן. והרעיון הוא בא לומר, אומר את המזמור הזה שביעי נועם ביחד עם המזמור השני. יש כאלה שמחלקים את המזמור רביעי נועם, שימו אותו לצדיק א',
פתיחה צדיקה, לפי שאומרים אותו שוב, גם נניח שאנחנו, נראה לכם דוגמה, כן? למשל, מוצאי שבת, בדיוק. מוצאי שבת, איך אתה מתחיל את היושב בסתר עליון? עם ויהי נועם. ולא רק עם נועם, אלא עם שובה, השם עד מתי, וינחם על עבדיך, נכון? עם הסיום של פרק צדיק, ויהי נועם, וממשיך יושב בסתר. כן? כי אנחנו אומרים, כשאתה פועל לקראת גאולה, יש כל המסלימים מקטרגים. יש עוד דוגמה. הגמרא אומרת, איך מוסיפים על העזרה ועל ירושלים? אתה רוצה להוסיף על העזרה ועל ירושלים. כן? אתה מגדיל את גבולות הקדושה. אז רואים את המזמור הזה. למה? כי זה בדיוק הסיפור. כשאתה מגדיל את גבולות הקדושה, אתה מביא גאולה לעולם, יש הרבה מסתנים מקטרגים שבדרך. כמו שאתה רואה, אנחנו פה. אתה רוצה ליישב את יהודה ושומרון? יש לך מסתנים מקטרגים, יש לך בגצים. אז אם כן, איזה מזמור צריך לומר נגד בגץ שבא עצור התיישבות? יושב בסתר. יושב בסתר. איזה בגץ, איזה מזמור אתה צריך, אתה רוצה להרחיב יישוב, מה אתה אומר? יושב בסתר. אתה רוצה להרחיב את ירופלה, מה אתה אומר? יושב בסתר. כי יושב בסתר זה המזמור שנועד לסלק את כל המסלים והמטרגים בדרך לגאולה השלמה. זכרו נעזות, כן? כי אמרנו, כל המזמורים של תהילים, הם כולם מזמורים שמדברים על הגאולה, וההתמודדויות בדרך לגאולה. לכן יש לכם למשל, אל נקמות השם, צדיק דלת. אבל לפני כן, תראו גם, אחרי יושב בסתר, בא לך מזמור שיהיה ביום השבת, נכון? שמסיים בהשם מלאך תגיע לארץ, השם מלאך גאות לבש, לבש שם עוד עזר, אף תיקון, תביא ותימות, נכון כשכה מאז, מעולם אתה, כל המזמור הזה מזמור שמדבר על מה? על מלכות השם, כן? זה המזמור, מדבר על מלכות השם, אבל כשזה בא, לא ייתכן גאולה בלי נקמה. וזה מזמור צדיק ד', אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. כדי להבין את הנקמה הזאת, אני רוצה לקרוא לפניכם מזמור, פרק ביחזקאל, שמדבר על הדין שיעשה הקדוש ברוך הוא באדום, או אם נאמר את זה בשפה שלנו יותר, זה בעמלק, כן? שהוא מבני בניו של אדום. אז מה כתוב שם? שנייה, אני רוצה לכם את זה. הנה. פרק למדהי ביחזקאל. מי שרוצה יכול לראות את זה. פרק למדוו, כולם מכירים אותו. פרק למדוו זה הפרק שמדבר על גאולת עם ישראל, נכון? והרבית אליכם אדם, כל בית ישראל כולו, נשבו ערים וחורבות תיבננה, והרבית אליכם אדם ובהמה ופרו ורבו ופרו, והושבתי אתכם כאלותיכם וטיבותי מרשותכם, וידעתם כי אני אדוני. זה פרק למד וב, נכון? פרק למד ה' זה מה יקרה עם אדום, סעיר, עמלק בזמן הגאולה. אני קורא לכם פרק למד ה' מיחזקאל. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך על הר סעיר וינבא עליו. ואמרת לו, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אליך הר סעיר, ונתתי ידי עליך ונתתיך שממה ומשימה. עריך חורבה אשים, ואתה שממה תהיה. וידעת כי אני אדוני, יען, יהיות לך איבת עולם, ותגר את בני ישראל לידי חרב, בית אדם, בית אבון קץ, לכן חי אני, נאום אדוני אלוהים, כי לדם אעשך ודם ירדפך, אם לא דם שנאת ודם ירדפך, ונתתי את הר סעיר לשממה,
ושממה, והכרעתי ממנו עובר ושב, ומילאתי את הרב חלליו, גבעותיך וגיאותיך, וכל אפיקיך חללי חרב יפלו בהם. שמימות עולם יתנך, וריך לא תשובנה, וידעתם כי אני אדוני. למה זה קורה? יען אמרך את שני הגויים, את שני הארצות, לי תהיינה, וירשנוע, ואדוני היה שם. אתה רוצה לומר שהיה כל ארץ יסוד גם שלך. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, נקרא לכם פסוק תתוו, כה אמר אדוני, כי שמוח כל הארץ, מתי שמוח כל הארץ, מתי זה קורה? מתי כל הארץ שמחה? מה? בגאולה? כי שמוח כל הארץ, מה יקרה לעמלק, לאדום, לסעיר? שממה אעשה לך. למה? כי אתה שמחת בחורבן, כי שמחתך לנחלת בית ישראל, על אשר שממה, אתה שמחת שעם ישראל הוחרב בגלות בית ראשון, ואחר כך גם בבית שני, כן אעשה לך שממה, כן אעשה לך, שממה תהיה הר סעיר, וכל אדום כולה בידעו, כי אני אדוני. מה? מה זה? אדום. אדום. ודאי שהעמלק זה מאדום. אתה אומר, כל אדום, חלק מאדום, הכל אירופה תלך בה להבות. אה? לא יודע, אתה שואל. מה התשובה? כל אירופה תשרף. חצי מאירופה תשרף. רבע מאירופה תשרף. כמה? בשביל זה יש לכם תפילה. תפילה מאוד חשובה, שאנחנו אומרים אותה כל יום התפילה. מה זה מלכות הרשעה? מלכות הרשעה זה אדום, זה רומא. אנחנו אומרים, למיני ולמלשינים אל תהיה תקווה, וכל הזדים כרגע עובדו, כל אויביך וכל שונאיך אמירה יקראתו. ראיתי כותב רבי נשה קליין, בשו"ת משנה הלכות, מה זה מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם. אם אתה עוקר ושובר ומחלם, מה יש להכניע אותם? להכניע, אתה מכניע מי שלא מחלה אותו. מי שקילית אותו, הוא כבר לא קיים, לא צריך להכניע אותו. הוא כבר הפכת אותו לאמת. הפכת אותו לאשן, לאבק, נכון? אומר, ואומר, מתוך מה שכתוב כאן הפסוק, משמע שלא כולם מחלים אותם. חלק מחלים, חלק מכניעים. לכן כתוב, צריך קודם כל לעקור אותם, לשבור אותם. ואז אתה אומר, החלק הזה בעץ, אני מחלה אותו כי הוא נגוע כולו. החלק הזה, אני רק מכניע אותו. מה? מה זה לעקור אותם? לעקור מה... הם לא יכולים להמשיך להזיק. אתה מנתק אותו ממקור חיותו, אתה לא? זאת אומרת, חלק אני שובר אותו, חלק אני מחלה, חלק אתה מכניע. זה מה לכוון בקרס? מה זה מה שכוון? מלכות הרשעה מהרה תעקר, קודם כל, שלא יהיה להם כוחות וחיות. מי זה הרוחני? הרוחני וגם הגשמי. שלא יהיה להם חיות. אתה שובר, אתה לא, כולם אותו דבר. אתה שובר אותם, חלק אתה מחלם, חלק אתה מכניעים. כן? זה הבירור, הבירור בין הטוב ובין הרע. לא כולם אותו דבר, כן? לכן, על מלכות הרשעה של אדום, יש כמו שאנחנו אומרים, שהראש של עשיו מתגלגל לתוך מערת המכפלה. למה הראש של עשיו מתגלגל לתוך מערת המכפלה? כי יש לו זכות, כיבד את אביו. יש אומרים לאף דווקא הראש, כי בדיבורים עשיו היה בסדר. אז בדיבורים הוא היה בסדר. אתה שומע על הנצרות, ההכרזות שלהם הן נחמדות. Peace and love, הכל אהבה, אחווה, שלום, מילים יפות. במעשה, ידיהם דמים עליו, נכון? יש הבדל אצל הנצרות בין המילים לבין המעשים.
של עם ישראל, זה חובר. לכן, אתה אומר לוחות הרשעה, אני מחלק. המילים בסדר, חלקם לכל הפחות. המעשים לא בסדר. המעשים לא בסדר. לכן אתה שובר, חלק מחלה, חלק מכניע. כך מסביר המנשה קליין, המנשה הקטן. וזה מה שצריך לכוון בתפילה. אבל עניינו עכשיו, המזמור, אם אתה מתבונן, כל 11 המזמורים של משה רבנו שנאמרו בתהילים, הם מזמורים שכולם עסוקים בגאולתם של ישראל. חלק עסוקים בהתגברות על הצרות באופן פנימי. החלק השני של המזמורים האלה עסוקים בתהליך שהעולם עובר. חלק הראשון בתהליך שאנחנו עוברים, עם קצת הזכרות לעולם, אבל בעיקר מה אנחנו צריכים לעבור, ולאט לאט אתה עובר למה שהעולם צריך לעבור, והכל תהליך של הגאולה השלמה. עכשיו ברור לנו למה משה רבנו אומר את זה בתהילים, ולא אומר את זה בחמישה חומשי תורה. זאת אומרת, הרי איך זה הגיע? אני כתוב שמשה רבנו כתב את המזמורים שלו, בסוף ימיו, נכון? אז ומשכר לי מקודם, מה שאומר רבי מימון הדיין, שאמר אותם משה, כך כתוב במדרש אחר טוב, אמר אותם קודם שאמר וזאת הברכה. זאת אומרת, ביום פטירתו. אז למה לא כתב אותם בתורה? כי אמרנו, לא היה יכולים לקלוט את זה. רק אחרי שיעברו ימים ושנים בימי דוד, אז יכולים את המזמורים האלה ש... נשמרו איש מפי איש להיכתב בספר. והם מזמורים שצריכים ללמוד אותם היטב. אנחנו עכשיו עשינו אותם ככה בקיצור, כדי להספיק את כולם בתוך השיעור. ככה בכותרת מלמעלה. אבל כשאתם קוראים אותם בשבת, או קוראים אותם בתפילה שחרית בשבת, או בשחרית של כל יום, או ביום רביעי, כשאתה קורא אותם, תתבונן, תבין למה כתבה משה, ולמה אנחנו כל כך מהדרים לומר אותם בכל תפילה ותפילה. והיא נועם אדוני אלינו, עלינו. ומעשה ידנו כוננה עלינו, ומעשה ידנו כוננהו. זכות משה רבנו תגן עליכם, תזכו ללמוד תורה בקדושה ותארה לשמה. אמן. ברוך אתה אדוני אלינו, ולך העולם שהכל נהיה מנורא. אמן. כן. ידעו בשם הרב אליהו, שעברנו את כל המלחמות. נכון הרב? עברנו גוג ומגוג, כן. לא קורא מלחמות, גוג ומגוג אמרנו. לא אמר גוג ומגוג. אמר הרב, כבר יצאנו את החובת גוג ומגוג. כבר ניסו לעלות על ירושלים, כבר ניסו כל הגויים לעלות עלינו. מלחמת העולם השנייה, ניסו כבר כולם. כל ההשתדלויות עשו אומות העולם כדי להחריט אותנו. הקדוש ברוך הוא הצילנו מידם. זה יצאנו את החובת גוג ומגוג. אבל זה נשמע מהרב שכאילו משהו, הרב אמר על איראן, כן. משהו כן נשאר? נשארו שיריים. המלך, כשאתה רואה שקיים, אבל כבר אתה רואה שזה לא אותו כוח כמו שהיה. במלחמת העולם השנייה, הכוח היה בידי הנאצים. לא היה להם אטום, ברוך השם. אבל הכוח היה בידם. היום, איראן אין להם כוח. אם ישראל רוצה, ברגע אחת מוחקת אותם. לא נשאר להם סגוד ובלית, פליט. ישראל רק בהחלטה, לא כמו הרוסים והאוקראינים. כמה שעות אין איראן. אין איראן. וישראל לא רוצה, נכון? זה המציאות. אני צריך לדעת את זה, זה לא כמו שהיה לי במלחמת העולם השנייה. שלא היה לנו כוח, לקחו אותנו כמו בקרונות של בקר. זה עולם אחר, ברוך השם, שאנחנו במצב הזה. מזמור לתודה, הראו להשם כל הארץ. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה, שאת שנאמר, אדוני חפץ למען תתון גיל תורה ויאדיר את...